טוב, זה היה ברור, היה סרטון צילומי לילה, עכשיו נעשה השוואה של צילומי יום. גם בסטילס וגם בווידאו. יש לי צד אחד את הסמסונג, הגלקסי S10 פלוס, ובצד השני יש לי את הוואוי P30 פרו. אין לי מושג לאן אני צריך להסתכל. אני אעלה את הכל, אני לא אומר את דעתי, אני אתן לכם להשוות, נעשה ניסיונות על כמה שיותר דברים. תחליטו אתם מה אתם אוהבים, כדאי להישאר, אני מבטיח לכם, יש הפתעות. בואו נתחיל. השנייה לפני שאנחנו מתחילים, אני אשמח אם תעקבו אחרינו ברשתות החברתיות. זה אומר, תעשו לנו לייק, תעקבו אחרינו באינסטגרם, בלינקדאין, בפייסבוק כמובן, גם לקבוצה של בעמוד של האתר, אפילו בקבוצה של הדילים, נשמח. יש גם אפשרות לעשות סאבסקרייב, להירשם לערוץ היוטיוב שלנו, ואפילו ללחוץ על הפעמון הקטן. זה כדאי לכם ולנו, נשמח מאוד אם תעקבו אחרינו. רק בשביל הפרוצדורה אני אזכיר, שמתי את המכשירים על המקסימום שלהם. זה אומר בגלקסי S10 לדוגמה, הסלפי הוא של 4K עם שתי המצלמות. בוואוי אין שתי מצלמות וזה לא 4K, זה 1080p. אני לא בא להשוות אותם, זאת אומרת הגלקסי לא יצלם ב-1080p בכוונה, כי המטרה היא להראות כל אחד את היכולות הטובות שלו. אתם רוצים רגע שנייה להשוות, אני אעצור שנייה, ואז אני אשים את שניהם על 1080p. הופ! שני המכשירים מצלמים כרגע ב-1080p במצלמה הקדמית בסלפי. אתם יכולים לעשות השוואה, אבל עוד פעם, אני לא רוצה זה ככה, אני רוצה שכל מכשיר ייתן את המיטב שלו. יש לגלקסי 4K במצלמה הקדמי, נשים לכם את ה-4K. אז הופ, עברנו חזרה, הגלקסי מצלם במצלמה הקדמית ב-4K והוואוי ב-1080p. זה מה יש, תחליטו. אני אתחיל טיפה בהליכה כי חשוב לי מאוד שתראו מי מייצב יותר טוב. יום יפה, בפארק, וטיפה לרוץ. בכל זאת, ניתן לזה עם כמה שפחות זעזרועים, אבל זה מה יש. אז זה מהבחינה הזאת. אני אסתובב, שתוכלו לראות. זה הווידאו במצב סלפי. אתם יכולים לראות שאני חייב להרחיק טיפה, כי הוואוי מצלם קרוב יותר, והגלקסי מצלם רחוק יותר. דרך אגב, למי ששואל את עצמו, אני עם המיקרופון מחובר לגלקסי, כי כאמור, לוואוי אין שקע אוזניות. ולמי ששאל, שני המכשירים מחוברים לאינטרנט, יודעים לקבל את כל הנתונים מהאינטרנט, עם ה-AI שצריך, עם ה-HDR פלוס, לא נגעתי, שניהם במקסימום. כמו שהבטחתי, שניהם במקסימום. עכשיו מה שקורה, פשוט עברתי למצלמות הראשיות, וגם כאן, שוב, הן לא זהות לחלוטין. זה אומר שהסמסונג מצלם ב-4K 60 פריים פר סקנד, פריים לשנייה, והוואוי מצלם גם ב-4K, אבל 4K רגיל, לא ב-60 פריים פר סקנד. זה מבחינת המצלמה הראשית. שניהם כרגע בזום כפול אחד. זאת אומרת, עוד לא התחלתי עם המשחקים. אני אתן הליכה טיפה יותר מהירה, שתוכלו לראות מבחינת ייצוב. ועכשיו לרוץ טיפה. עכשיו אני רוצה לדבר על נושא העדשות. רק דבר אחד, בסמסונג, בגלל שאנחנו צילמנו במצב של 4K 60 פריים פר סקנד, הוא לא נותן לי לשחק עם העדשות, לכן הורדתי את הסמסונג ל-4K רגיל, שלמעשה הוא כמו 4K בוואוי. והעדשה הראשונה שאני אתחיל זה העדשה של הווייד, שהיום היא באופנה, עדשה רחבה, ונעבור לצילום רחב, גם בסמסונג וגם בוואוי. אתם יכולים לראות כל אחד כמה הוא לוחד מהבחינה הזאת. אם אני אעשה טיפה סיבוב שתוכלו לראות, אני אחזור לזום כפול אחד.
עכשיו אני רוצה לעבור לזום כפול 2, ובסמסונג אני עובר לזום כפול 2, ובוואוי, בגלל שאין לי זום כפול 2 מדויק, אז אני פשוט מאוד אגרור אותו לבד לזום כפול 2. זה הוואוי. וואוי זום כפול 2, והסמסונג זום כפול 2. ועכשיו, למעשה בסמסונג סיימתי, אין לי אפשרות לאן לגדול. אני עכשיו, מה שאני אעשה, אני אקח את הוואוי ואני אקפיץ אותו לזום כפול 5. אתם יכולים לראות את ההבדלים. ויש גם זום כפול 10 היברידי. זה הזום כפול 10 היברידי בוואוי לעומת הסמסונג. אני יכול בסמסונג להגדיל את זה, אבל זה דיגיטלית, זה לא פייר. זום כפול 5 לעומת זום כפול 5. שיהיה לכם להשוואה. ובסמסונג גם להגדיל אותו לדיגיטלי, זום כפול 10 לעומת זום כפול 10 של הוואוי. רק דבר אחד אני מזכיר, אני ללא חצובה, אני בכוונה מחזיק את זה צילום שאני מחזיק ביד, בשביל זה בזומים הרחוקים קצת יותר קשה לשמור על יציבות, אבל עם יד נכונה ניתן להצליח. זה מבחינת הזומים. עוד משהו אחד שקצת קשה לי להשוות בין שני המכשירים, בוואו יש הרבה יותר אפשרויות מבחינת משחק, מה שאין לסמסונג, ובשביל זה אני לא הולך לעשות פה השוואה, כי אני לא יכול לעשות, אבל אם אני אסתכל על כל האפשרויות, אז יש לנו באפשרויות הצ'אט AR, צילום רצף, מדבקות, מסמכים, תמונה בתנועה, ציור באור, פנורמה יש גם שם, מונוכרום, HDR, סינון, מתחת למים, מהירות איטית שניסינו, זאת אומרת, יש פה הרבה יותר אפשרויות מה שאין בסמסונג, בשביל זה אני לא אעשה השוואה, כי אני לא יכול. רק הערה אחת, אני בכוונה לא נותן את הדעה האישית שלי, כי משתי סיבות, אחת, אני לא רואה כמוכם, כמרבית האנשים, יש לי עיוורון צבעי מסוים, אז מה שאתם יכולים לראות, תמונה שהיא יותר מדי כתומה, אני לא אראה אותה. אז אני לא רוצה להביע את הדעות שלי, למה אם אני תדעו מדויק, תראו עד כמה שאני די בסטייה. דבר נוסף, אני מאוד מאמין שתמונה וצילום זה על טעם ועל ריח, אין להתווכח. אי אפשר, כל אחד, יש כאלה שאוהבים את זה יותר צבעים טבעיים, פחות, יותר. אז אני מעדיף לשים את הכל כמו ששמתי, ואתם תחליטו מה, אז לא נותר לכם אלא להחליט מה אהבתם יותר, ולפי זה ללכת. אני הייתי רון פיירמן מאתר ג'ירפה, עד לסקירה הבאה, מקווה שנהנתם.